Jetzt geht. Sella. Moxo. היי קודאצ'י, רגליים מקבילות, שלום חברה של אלון ששיתפתי את כולם במסגרת. אצבעות, לתפוס ולפרוס ולהרים בוהן. איץ', מי, סאם. אוקיי, להתקדם עם האצבעות קדימה. נחזור, שתי רגליים ביחד. אוקיי, רגליים החוצה ופנימה. איץ', ני, סאם, שי, למעלה ועל העקבים אחורה. איץ', ני, סאם, שי. היי, להרים רגל, לסובב, קרסול. מתי? שקטת. מתי? היסו קודאצ'י וברכיים קצת לחמם ולסובב. איץ', ני, צד שני. סאם, שי. לפתוח רגליים ולרדת ולעלות. איץ', ני, סאם, שי. גו, לוק, שיץ', האץ', קו, ג'ו. היי, לפתוח רגליים, לרדת לצד. לצד. להרים אצבעות ולרדת לכופף ברך. קצת אחורה. צד שני. שיקו דאצ'י, תפוס קרסול ולפתוח ברכיים. עם המרפקים. אוקיי, היזק. עם הברך ליד. איץ', ני, סאם, שי, גו, לא, שיץ', תומר ידיים חזקות. קו, ג'ו. קורסה משמאל לימין, מימין לשמאל. איץ', ני, סאם, שי, גו, לא, שי. ג'ו. יפה מאוד. רגליים, ידיים קדימה, רגליים למטה. איץ', פעם ימין, פעם שמאל. סאם, שי, לא בהצלבה. גו. לא, ימין לימין, שמאל לשמאל. שיצ'י. האצ'י. קו. ג'ו. אנחנו קדימה. כאן. יפה. לצדדים. איץ'. ני, סאם, שי, גו, יאללה, להשוויץ, מיכל, לוקו, שיצ'י, האצ'י, קו, ג'ו, אחורה, איץ', ני, סאם, שי, שלום עולם, גו, גו, שיצ', ה, ג'ו. הידה היא כמה שמאל קדימה, רק ימין, אולי יורדת. איץ', ני, סאם, שי, גו, לוק, אם אתה בועט בזה לא עליי, שיץ', האץ', קו, ג'ו, תחליף. איץ', ני, סאם, שי, גו, לא בא לחסום, לא! אני לא בא לחסום. בדיוק ככה, שיץ',
8 9 10 אוקיי, לנשום למטה ואחורה. שוב, איץ', ניט, סאם. אוקיי, כל הגוצ'י, איץ', זה קצת מסובך לפעם ראשונה, אבל תעשי את המתיחה. ני, צד שני. אחורה, סאם, לדחוף קיר מאחורה. שי, אתה אומר יד מעל הראש. גו, יופי, למטה ולהצליב ולסובב. ני. אוקיי, נקו אונדו, יש לך מורה פרטי, אלון תלמד אותה קדימה. יוי. איץ'. ני. סאם. שי. גו. לא. שיש. הא. כו. יאללה, מיכל, יאללה. ג'ו. ולמתוח, יפה מאוד. שלום יאיר. אוקיי, לשכב על הגב. ביטות עם העקב, קקה טוגרי, הג'ימה. קדימה. סליחה. לא, מיכל, יאללה. עשייה. עוד קצת. עוד קצת. לא לעצור. יאללה. למתוח. השיפוי יגי, הג'ימה. עוד קצת, עוד קצת. לא לעצור. עוד קצת זה לא אומר לעצור, זה אומר לעשות את העוד קצת האלה. היי ימי. גשר, מה? זה בין 10 ל-30. קדימה. לעמוד. בדרך. שיקולת. ראש בין הכתפיים. להחזיק את הברכיים, לתת מרפקים ישרים, לתת לראש לנוח בין הכתפיים, לשחרר. רק כמה שניות. זה חשוב להיום, אוקיי? להכניס, חשוב להיום, אז לא מפסיקים. להכניס כתף. צד שני. לא שמעת את הקליקים האלה? היי. היי טושי. כן, אנחנו נושמים אוויר ומשחררים. מוציאים אוויר. אני ממש רוצה שתרגישו את השחרור. אנחנו נעבוד על זה הרבה היום. אז לעשות את זה כמו שצריך זה חשוב. אז אני לא סתם יורד לפה. אני ממש נותן לגוף שלי להתמוטט, ועוצר פשוט כי אני תופס אותו פה, אוקיי? אם אני מחליק, בום, אני נופל. אז לשחרר. לקחת אוויר, איץ'. לשחרר את האוויר ולשחרר את הגוף. ני. סאם. שי.
אוקיי, תזכירו לי איך קוראים לך, כי קשה לי בלי לפנות בשם. אשכר. אשכר. אז נראה לי שלא ידעתי אפילו. שלום, נעים להכיר. תפתחי יותר את הרגלה. אחלה שזה המשפט הראשון שאני אומר לך בחיים. אי, סום! שי! גו! לא! שימו לב, הגודלים קדימה, אצבעות אחורה. שיץ'! ה! קו! ג'ו! תסתכלו על עצמכם במסך, תנסו לשים לב שאתם סימטריים. זאת אומרת, שלא נופלים איזה משהו כזה, בום בום. או גם לא קמים מהצד. אלא אני ממש נופל לאמצע. וגם עולה ביחד עם שתי הרגליים. נעשה עוד עשרה. איץ', ני, סם, שי, גו, מרפקים נעולים. לא, שיץ', ה, קו, ג'ו, הלאה. טנסקי. אוקיי, בדרך כלל אנחנו סוגרים חזק פה ואז מתפוצצים, הפעם לא, אני רוצה שנעשה את זה אותו רעיון של דרופ. אז כשאני פה אחורה אני ניטרלי, רגוע, אבל כשאני עולה, אני לא מתפוצץ חזק הפעם, זה לא פעם חזק כמו שאנחנו עושים ביחד, אלא להרגיש שאני, הגוף שלי יורה, נופל למטה, אבל עדיין נופלות למעלה. אוקיי? הם לא... אוקיי? מובן? שאלות? אוקיי. מסרתי לך בחזרה, תום. איץ'! ני! ליפול, לשחרר. סום! שי! עד שהידיים ישרות לגמרי, לא מקופלות, לא נוטות קדימה. למעלה. עד הסוף הידיים אחורה. סום! שי! גו! אוקיי, רואים, אני אפילו פה לא חזק מאוד, משוחרר. אבל הידיים ישרות. שיץ'! ה! קו! ג'ו! אוקיי, קוויסטה. בום, אחורה ולמעלה. אוקיי, אשכר, תעשי רק את הנפילה, עזבי את הידיים. איץ'! ני! סום! שי! גו! לא! שיץ'! יאיר, אתה יכול להזיז את הכיסא הזה? הוץ'! קו! תודה. ג'ו! שלמה, אני מחכה למצלמה שלך. סובב ידיים. תודה. אחורה. צד שני. לא צד שני. קדימה. אחד אחד. ידיים ישרות, גדולות. לא כאן קטן. מהכתפיים, צד שני. תומר, כמה זמן לוקח לקשור חגורה? יאללה. מרפקים. צד שני. אוקיי, לסגור את גרופים. אנחנו מתחילים מהאצבע, אגודל בסוף. פותחים מהאצבע גם. כפות ידיים כלפינו. איץ'. ני. סן, להוציא אוויר ולחזק בסוף. שי. אום, זה לא חזק. גו. מאזרת. אוקיי? איץ'. ני. סן. שי. גו. ארבע אצבעות ביחד. תנועה של נמר, תופס טרף. איץ'. ני, סם, שי, גו,
היי, לשלב אצבעות, לסובב מפרקי ידיים. צד שני. קובי, זנגו, איץ'. אי, סא, שי, גו, לוק, שיצי, אץ' יוקו. ני, סא, שי, גו, לוק, שיצי, אץ' יוקו מיטר שלו נמאס. ני, סא, שי, גו, לוק, שיצ' אץ' סיבוב שלם. צד שני. היי, ג'ימי יונדו איימס, קיוצקי? אני גאטו. אוקיי, זוכרים אמרתי שהטאיוטושי, הנפילה הזאת תהיה חשובה היום, אז אנחנו נרגיש את השרירים בסוף האימון הזה. כולם רגל שמאל קדימה, אני עובד במראה, הבנות פה לצידי מחליטות מה שבא להן, אבל שמאל קדימה, אוקיי? ידיים למעלה. אנחנו עכשיו, מהמקום הזה, בום, נופלים, עושים בעצם את הטאיוטושי, את הנפילה שעשינו, וקמים מיד מהר. ברגע שאני יכול, אני קם, אבל אני יורד, אני לא מוריד את עצמי, אלא נופל. אוקיי, בואו נעשה את זה רק כמה פעמים. איץ', בום, ני, סא, שי, גו, יופ, שיץ', ה, קו, מה ברחת? ג'ו, רק התחלנו את הכיף. צד שני. איץ', ני, סא, שי, גו, יופ, שיץ', ה, קו, ג'ו. אוקיי, יפה מאוד. אנחנו עכשיו, מה שנעשה, במקום ליפול 50%, 50%, אנחנו ניפול לאחורית. בא, בא. אוקיי? לאחורית? לאחורית, כן. רגל אחורה. מה? קודם. מתי מקודם? לא משנה, לא משנה מה נוגה אומרת. לאחורית, אוקיי? איץ', לאחורית חוזרים. ני, לא לחשוב על הגוף. תחשבו על הרגל. אוקיי, זאת יציבה, האחורית פשוט בום, קורסת. סאב, פעם, קורסת חוזרים. שי, גו, לא, שי, ה, ג'ו, להחליף. איץ', ני, סליחה, רגע, תמשיכו. סא, יופי. שי, גו, לא, שיץ', ה, ק, ג'ו. אוקיי, אנחנו חוזרים. עכשיו כשאנחנו עולים, אגרוף עם האחורית, גיאקוצקי, אוקיי? אז להשתמש, נכון? אנחנו נופלים, ואז כשאנחנו עולים, להיכנס. אם זה אומר שהרגל הקדמית קצת זזה, סבבה, אין בעיה עם זה. אוקיי? איץ', ני, פעם, עם העלייה, עם העלייה, להשתמש בעלייה בשביל לתת אגרוף. סא, שי, אפשר להגבור, לרדת, פעם, לעלות. צריך לרדת לאחורית. יו, אחורה, פעם. שיץ', ממש רק על זאת. האץ', עם העלייה, לא עם הירידה להתקיף, עם העלייה. קו, או, יפה. ג'ו, היי, צד שני. נפילה ונכנסים. איץ', ני, סא, שי, גו, לא, שיץ', ה, מזכיר יורדים לאחורית, קו, כל המשקל על האחורית ואז יוצאים, ג'ו, היי, אוקיי, עכשיו אנחנו נרד לקדמית, בא, אוקיי? פעם, ליפול.
אוקיי? שמאל קדימה, רק הקדמית נופלת. אוקיי, אנחנו עומדים 50-50, וזאת קורסת. אוקיי, אבל לא פנימה, אלא קדימה. בום. אם אני מגזים את זה, אוקיי, נופל קדימה. אבל אני, היא קורסת קצת ואני חוזר מיד. קורסת קצת ואני חוזר מיד. אוקיי, ידיים למעלה. איץ'. לכי קצת קדימה. ני. סא. שי. בום, להקריס אותה. גו. לא. שיץ'. ה. כ. ג'ו. להקריף. איץ'. ני. סא. שי. אופס. גו. לא. שיץ'. ה. כ. ג'ו. אוקיי. עכשיו משהו מעניין קצת. שימו לב. שמאל קדימה. אנחנו קורסים לצד שמאל, ואז במקום לדחוף אותנו חזרה למקום, אנחנו זזים ב-90 מעלות. אוקיי, שימו לב. אז עכשיו שמאל קדימה, אנחנו נזוז ימינה. אנחנו ניפול ונדחוף לצד שני. אוקיי? אתם רגל ימין קדימה, צד סלחים שמאל. תעשו אותו, אותו כיוון כמוני, אוקיי? תיזהרו מזה. זוזי טיפה קדימה, יש לך פה. לא נורא אם לא תהיי במצלמה. שימו אותך אחר כך בטיקטוק. אוקיי. נעשה לאט בהתחלה, נעשה בשלבים. איץ', בום, יורדים על רגל שמאל קדימה. רגע, שלבים. עכשיו, יא, רגל שמאל דוחפת, אבל במקום אחורה, היא דוחפת אותי לצד ימין. בום, וזזתי ב-90 מעלות. אוקיי? שוב. עכשיו, שימו לב. אני עכשיו מן הסתם תרצו לשמור מבט אליי, אבל למעשה אתם מול יריב, היא נותנת התקפה. אני, בואו נעשה צד שני, אוקיי? אני, בום, שומר עליה מבט, זאת אומרת, הפנים שלי יחד עם הגוף. אז אם היא נותנת לי אגרוף שמאל לאט, אני בעצם לפנים, אני בעצם יורד כאן והולך לכאן. אוקיי, עובר מתחת לאגרוף שלה. רגל שמאל קדימה, זזים ימינה. איץ'. ליפול על שמאל, ני, שר, מי שיכול להוריד לי כיפוף קטן לעשות את זה. שי. גו. שמור ידיים למעלה. לא. טיפה קדימה שאני לא אדרוס אותך. שיץ'. האץ'. קל. צ'ל. היי, אוקיי, להחליף צד. רגל ימין קדימה. תרגמי לך בראש לשמאל. נעשה לאט. יורדים לשמאל. נשענים על שמאל, ימין, סליחה. נשענים על ימין. לוקחים את רגל שמאל. ימין. וואי, וואי, וואי. נשענים על ימין, לוקחים את רגל שמאל שמאלה, ודוחפים עם ימין. נהיה כל כך מסובך. מסובך להגיד את זה. קשה להגיד, קל לעשות. אוקיי. איץ', בום. ני, נופלים, יורדים. סן, בום. שי. גו! לא! שיץ'! האץ'! לפנות ב-90 מעלות. קו! לרדת על הקדמית, 90 מעלות. ג'ו! אוקיי, בואו נעשה עוד 5, נוסיף פה איזה אגרוף. רגל שמאל קדימה, אז אנחנו נשענים על שמאל, לוקחים ימינה ונכנסים אגצקי עם שמאל. אוקיי, okay, זאת אומרת, אם את תקיפה אותי, אם תתקיפי עם זאת, כן, אני יורד, הולך לכאן ונכנס אגצקי עם הרגל הקדמית.
אוקיי? לא, פשוט, טוב, עוד שאלה, כן. אין שאלות? בסדר, חשבתי שאתה מרים יד הרי, הכל טוב. אוקיי, שמאל קדימה, אנחנו זזים ימינה, מתקיפים עם שמאל. איץ', נעשה לאט, נשענים על שמאל, זזים ימינה, עולים עם העלייה, עד עצקי עם שמאל. כן, נשתמש בזה. כן, תומר, יופי. ני, אחד, שתיים, שלוש. סון, נותן אגרוף וחוזר, אוקיי, אנחנו לא נשארים הפעם. שי, שמור ידיים למעלה, גו! יופי, שמור כל הזמן, לא! אמרנו חמש, טוב, אז עשינו שש, לא נורא, צד שם. רגל ימין קדימה. איץ', נשענים על ימין. זזים שמאלה, כשעולים, יד ימין מתקיפה אגצקי. ני, אחת, שתיים, שלוש. יופי, לשמור ידיים, לשמור על הפנים. סאב. יד שנייה, מיכל, הצעדים מצוינים. שי. יופי. גו. גו. שיש. נו, את לא עוצרת אותי. עשינו שבע, אז נעשה עוד אחד בצד שני. רגל שמאל קדימה, שיש, בום, אוקיי. יפה מאוד, בואו נשלב את זה. בואו נשלב את זה. אוקיי, שימו לב. אז אנחנו הולכים אחורה, מתקיפים. הולכים קדימה, מתקיפים. אוקיי. סובך? יופי. אז בואו נעשה לאט לאט. כולם רגל שמאל קדימה. ידיים למעלה, שומרים. עכשיו, הרבה פעמים אתם תראו שמתאמנים שהידיים כאן, אוקיי? עכשיו, יש בזה משהו טוב, זאת אומרת, זה נותן לי, זה שאני יכול לגעת עם האגרוף בלחי, אומר שהידיים שלי במקום טוב להגן איתו. אבל, וזה אבל גדול, ההרגל הזה הוא הרבה פעמים של מתאגרפים, שיש להם כפפות גדולות פה. אוקיי? והם נלחמים מול כפפות גדולות. מה שאומר, כשהידיים פה, הפנים שלהם סגורות לגמרי. כי לא יכול לעבור פה כפפה של אגרוף. זה לא נכון אם הידיים שלנו ריקות. אוקיי? אז כשאנחנו פה, אנחנו חייבים גם לעבוד או לזוז, אחרת נחטוף אגרוף. אוקיי? לא בזום, אבל אם אנחנו עושים קרב. אוקיי? סתם שיחה שהייתה לי עם מישהו אתמול, אז רציתי לשתף אותך. אוקיי, ידיים כאן, אנחנו נעשה לאט את הראשון. נופלים אחורה, עם החזרה, יקוצקי. מיד שומרים שוב, ויופנים קדימה, החלקה לימין, ויד שמאל מתקיפה. שמאל, שמאל הלא אמיתית. אוקיי? בום, וחוזרים, אוקיי? שוב, לאט, אחורה לימין, חוזרים מתקיפים ימין, נופלים שמאלה, זזים ימינה, שמאל מתקיפה. אוקיי, בואו נעשה את זה בבת אחת. איץ', אחורה, אגרוף, קדימה, החלקה, אגרוף. ני, אחורה, אגרוף, קדימה, החלקה, אגרוף. סן, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. שי, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, יופי. שי, אחת, שתיים, שלוש. Okay, הראשון ימין מתקיף, השני שמאל מתקיף. שמאל ועדים. גו! לא! לשמור מבט כל הזמן, לשמור מבט. כשאני מתכופף אני לא מסתכל למטה, מסתכל... כי כשאני יורד, אני כל הזמן מסתכל, זה לא תמיד על המסך, כי כשאני עובר, אני עובר לכאן, אבל אני לא מוריד עיניים. לוק! שיץ'! היי! קיר!
two. אוקיי? בעצם מה שקורה פה, נוגעה תעשית התרגיל הזה עכשיו, בסדר? אז, אני מתקיף אותה, תרדי אחורה. אוקיי? קצת יותר גדול. תרדי אחורה, נכנסת. אם נכנס עוד אחד. מועל לשם. נכנס עוד אחד, יורדת קדימה, יורדת מתחתיי, ובום, מגוף. טוב מאוד. אוקיי? נעשה עוד פעם, עכשיו את תתקיפי אותי. אז, תתקיפי עם שמאל, תעשי... טוב, שמאל. תעשי שמאל ימין, לאט, אבל שאני עוד נוכל להתקיף. אוקיי, אז היא מתקיפה אותי, אני זז. חוזר, נכנס. מתקיפה אותי עם יד שנייה, לפנים גם. אוקיי? אני נכנס, יורד, נכנס. אוקיי? היינו בצד שני עכשיו, רגל שמאל. רגל ימין, סליחה, עשינו את זה. יש, מיכל, חיה? אז לאט, לאחורית, נכנסים עם שמאל, לקדמית, זזים שמאלה, מתקיפים ימין. כל הזמן לשמור פנים. מתקיף אותי שלמה, זזתי, חזרתי לך, אתה הספקת לזוז? אוקיי, איש, בום, ני. ני, אחורה, קדימה, צידה מכה. צידה. סן, אחורה, מכה, קדימה, הצידה, מכה. שי, אחורה, מכה, קדימה, צידה, מכה. אני מרגיש כמו, איך קוראים לו, גלעד מהכושר עם העוזרות שלי. שי, שי, אחת, שתיים, שלוש. האץ'. להשתמש בתנועה בשביל להיכנס. איזה מספרים? חמש? רקו! שיצ'י! האץ'! קרעי! אחרון מהיר. צ'וש! טוב, מה? מה לא ברור? לא יודעת. אחרון, מהיר. מיכל הסתכלה עליי כבר. מה, מה עושים פה? אוקיי. יפה מאוד. בואו נשחרר רגליים קצת. בשביל לשחרר רגליים, נעשה 10 שכיבות צמיחה. אוקיי, ספירה שלי. יורדים לאט, עולים מהר. מי שבוגר מעל גיל 16, על האגרופים. יאללה, יורדים לאט, איץ' ועולים, בום, לא לעצור, ני, בום, סן, לוסי גמא, בום, שי, נו, גו, לא לעצור, רק 10. מה זה 10 שכיבות צמיחה? זה איך זה, אני לא מתחת אחת. תעשי אחת. לוקו, נוגה, לא לעצור. אבל את לא להחליק. עזל. שיצ'י, לעשות בנות. האצ'י. קול. למה? איכס. רואים את זה? זה מלוסי. לקקה לי את הפרצוף באמצע. איזה גועל. אוקיי. בואו נעשה קצת מה הגלי. להכנה למה שנעשה אחרי ההפסקה. אז רק כמה מייגל. היי. אז עכשיו אנחנו נעשה כזה דבר. אני רוצה שנעבוד על מייגלים מאוד, מאוד סנאפי, מאוד מהיר. בום. אז דבר ראשון, מה שנעשה,
נעשה אושירו קקה טוגל. אוקיי? מכה עם העקב לטוסיק. באמת זה לא לטוסיק, אלא בום למישהו מאחורי. כמה שיותר כמו, כמו ככה, אוקיי? אני משתמש ברצפה בשביל חיכוך, פעם, מהר. לנסות לא לקחת את הראש קדימה. כן, כמו עם הגפרור. כן, לנסות שהכל נשאר ישר ורק הרגל, בום. לא כאן, אלא כאן. אוקיי, רגל כמה שיותר ישרה. לא שזה נכון. היי, לשמור. תמיד ידיים למעלה, נתחיל ימין. איץ', בום, ני, מהר, סאם, שי, גו, לא, שיץ', הא, כ, צ'יר, טוב מאוד. עכשיו אנחנו נבט מייגל, היא, אבל אותה הרגשה של הסנאפ הזה. גובה בערך. היקוי מייגל, נמוך. איץ', בום, מהר, ני, סאם, שי, בו, לא, שיץ', ה, כפ, ג'ר. אוקיי, תזכרו את זה להמשך, עכשיו יוצאים להפסקה. קיוץ קפ, היי, הרגע תורזן שלה. לשתות ונחזור. אוקיי, במקום ליפול, אני, בום. העיף את הרגל הזאת, איך שהיא דורכת, פעם, מעיפה קדימה. בלי בעיטה, רק להעיף את הרגל. איץ'. יופי. ני. צד שני עולג, רגל ימינה עפה למעלה. סע. אתה זז ימינה, אז רגל ימין עפה, בדיוק. שי. תומר, איפה המצלמה שלך? גו! תודה. לא! שיץ'. הא! להסתכל לכיוון, אוקיי? לא להסתכל למצלמה. קו! בום, להסתכל לשם. מסתכל קדימה, מסתכל באלכסון. ג'ו! אוקיי. סליחה, אני קדימה. זוזי, נוגע שאני לא הבאת בך זוזי לצד הזה. אוקיי. אז עכשיו אנחנו אשכרה בועטים. אחת, בום, ביתה ויורד. אז זוכרים שעשינו ביתה סנאפית מאוד, היא חייבת להיות סנאפית, אחרת אני לא אספיק. אוקיי? אני חייב לתת ביתה, לסיים אותה ולרדת. כמו בגקסייד האיצ'י, כן? בום. אז אנחנו זזים ימינה, איץ', ביתה, בום. ני! סאם! כן, נראה קצת מוזר, אבל אם את תקיפה אותי, עוד פעם, אני אעשה את זה יותר לאט, בום! אוקיי? מה? עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, נעשה צד שני, תתקיפי עם זאת. אוקיי, וואו, זז מההתקפה ובועט ישר. זה נחמד, אני יכול להרביץ לבת שלי בלי שאף אחד יכול לקרוא לשירותי הרווחה. כל טוב, אוקיי. צד ימין, מת עלייך, אוקיי, איץ'. ני. טוב, יאיר. סאר. שי! אתה אומר, יפה, הידיים למעלה. גו! לא הבנתי. הולך את הצידה או עושה את הבידה של כל יום עושים? בדיוק. לא! זה ממש מהר. שי! כן, עושים את זה ממש מהר. תנסו להרגיש את הקשר בין הרצפה תאי אוטושי שעשינו מקודם, ואיך שזה מעיף לי את הביתה כמעט לבד. אוקיי? זה לא... אוקיי, זה לא רובוטי. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש. כן, הכל ביחד, פעם. אני לא יכול כל כך לעשות את זה לאט, כי זה המהירות שכוח המשיכה עובד, מה לעשות?
אוקיי, אחרון ימין. ג'ו, אוי! אוקיי, בואו נתחיל צד שני עכשיו. זוזו לצד הזה. אנחנו נזזים לצד שמאל, ואחר רק נזוז. שמאל ימין. איץ', חוזרים. ני, חוזרים. סא, שי, כל פעם לצד שמאל. גו, טוב, זה קל, לא, לא צריך להתעכב על זה יותר. אז עכשיו אנחנו הולכים, הולכים, רגל ימין נופלת, אז אני מציל את עצמי עם רגל שמאל, אוקיי? איץ', בו, נופל קדימה. ני, סא, שי, לא חייבים אפקטים קולים. גו! אוקיי, באלכסון עכשיו, אנחנו זזים שמאלה, פונים ימינה ונופלים באלכסון שמאלה. ימינה. איזה אתגר מנטלי זה לעשות אימון. אוקיי, איש, ובאלכסון, ניפול. ני, אופ! סא! שי! בוא, תומר! מה הקשר? לא, אני רואה הכל! כמעט. שי! הג' קור! ג'ו! רגל שנייה, יאיר. אם אתה זז שמאלה, אז רגל שמאל זזה. אוקיי. בנות, או לעבוד, או לנוח. לא לנוח, או להיקרא מצפות. סיימתם להיקרא מצפות, תחזרו לעבוד. רצים, בום, להרים את הברך. אוקיי? כמו מקודם, רק במקום סתם ליפול, אני פעם, העיף את הרגל גבוה. איץ', ני, סא, שי, גו, ידיים למעלה, שיץ', טוב לראות קצת, קדימה, יופי שלום, שיץ', הא, קו, יופי, טוב, יופי שאתה ממשיכה, ג'ו, אוקיי, נוסיף את הביתה, לא ליפול בבקשה. זזים שמאלה, בועטים שמאל, איץ', בום, ביתה, חוזרי. ני! כן, סא! שי! תומר, קדימה! גו! לא, לנסות שהגוף, החלק גוף העליון, לא יהיה כל כך מעורב בזה. אוקיי? כל זה כמעט לא זז. איץ'. הש. קור. תעשי במהירות שלך, אמונה. אבל תעשי. ג'ו. היי. טוב. אוקיי. תרגיל אחרון. אנחנו, טוב, לפני האחרון. כולה עכשיו, נו, ישור. טוב, אוקיי, תרגיל אחרון, כי אין לנו עוד זמן, אז נדלג על שלב. אנחנו משלבים את זה עם מה שעשינו קודם. לא. אוקיי, אז אנחנו זזים הצידה, בועטים, אחורה, חוזרים, קדימה, בא. אמורים להגיע פחות או יותר לאותה נקודה שהתחלנו. אוקיי, מסובך, נעשה את זה לאט. וזה תרגיל אחרון. אז רגל שמאל, לא, אנחנו מתחילים ב-A קודאצ'י. נעשה חמש פעמים לצד אחד כדי לא להתבלבל, ואז חמש פעמים לצד שני. זה אותו צד כל פעם. אז אנחנו זזים ימינה, בועטים ימין. אוקיי, איך שנחתנו, אנחנו זזים אחורה, נופלים לאחורית, מתקיפים עם שמאל כשאנחנו חוזרים. יורדים לקדמית, זזים באלכסון ועם יד ימין מתקיפים
אוקיי, מסובך, אני יודע. אבל תתמודדו עם זה באומץ. אוקיי. זזים ימינה. מי שזה יותר מדי, שיעשה רק חלק אחד מזה. ובספירה ראשונה יעשה את החלק הראשון, ספירה שנייה את החלק השני. איץ', זזים, בעיטה, יורדים אחורה, אגרוף, יורדים קדימה, זזים, אגרוף. לנסות רק חלק, נוגע, רק את החלק הראשון, תעשי רק את הביטות. רק את הביטות, קדימה. אותו צד, יופי שאת נשארת, קדימה, מיכל. ימינה, מי, אחד, שתיים, יורדים אחורה, אגרוף, יורדים קדימה, זזים, אגרוף. שי, בעיטה, אחורה, אגרוף, קדימה, אגרוף. הנה, הנה, הכל מסתדר. סם! בואי, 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 נוגע. תעזרי למיכל. גובי, זה לא למה. כדאי שתקומי אחרי את הדור אחד. בואו, אחרון, בום, אחורה, אגרוף. למטה אגרוף, נעשה צד שני. שמאל. זזים, בועטים עם רגל שמאל. נופלים קדימה, הולכים אחורה. יד ימין אגרוף. יורדים לקדמית, זזים ימינה, יד שמאל אגרוף. טוב שאתה ממשיך, כל כך. שוב, שמאלה. איץ', בעיטה עם שמאל, יורדים לרגל ימין, אגרוף ימין, יורדים שמאלה, מתקיפים עם שמאל. מי, בעיטה, אחורה, אגרוף, קדימה, אגרוף. תומר, מאמץ אחרון, קדימה. שי. גו. נוגע. לא, אז בואו בפריים. אוקיי. יפה מאוד, לנשור. טוב. יאללה, לפתוח רגליים כמה שיותר. בוא תעשי לי בושות. יאללה, עשה לך... שירו אותך. לא, נו, תעשי... טוב, מה זה שתי יותר? לא, זה... לא, את יכולה יותר. את יכולה יותר. שבי, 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 שבי. לא, כאילו, אל תכניס. תעמדי, הפוך, הפוך, הפוך מטעם, תשמעי. נו, נו, נו. נו, את יכולה עוד. מה? את יכולה עוד. תתני לבד, שש, נו, נו, גם. ככה? לא, לא ישנים עדיין. תעמדי. מיכל, צבעות למעלה. מה? מיכל, תוסף פדיחות. לא נורא. לשבת, בפיסוק. אוקיי, להכניס יד ימין, יד שמאל מלמעלה. נסתכל מתחת לבית צ'כי על התקרה. צד שני, להכניס יד, יד שנייה מלמעלה. שתי ידיים לצד ימין. וצד שמאל. וקדימה. לאמצע. אוקיי, תצמיד רגליים ולרדת קדימה. יו, טוב מיכל.
תנסי עם הפופיק להגיע לברכיים. כן, תסתכלי על כפות הרגליים שלך. יפה, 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 יפה. תנסי לעשות כעריים אגב. לא, זה הר. פוך, בדיוק, בדיוק, בדיוק. יפה מאוד. או, יפה מאוד. אוקיי. לעמוד. יד מאחורי הגב. להחליף צד. יד מקבילה לרצפה. לעשות טוב, לעשות טוב. צד שני. אוקיי. ו... אוי, קיוצקי.日々の鍛錬の怠らず伝統空手を守ること一つ五十流空手道の真髄を探求すること一つ不動不屈の精神を養うこと טוב, קצין נושא שינו, ישינה אותו. מוקסו ימי, שמן ידי, סנסן ידי. הרגע תגוזה עם השקעה. אותה גאה אני. די. הרגע תגוזה עם השקעה. היי, תודה רבה. תודה שהצטרפת אלינו, מקווה שנהנתם. תודה רבה. תודה. יאללה, ביי ביי. טוב, טוב, ביי. תודה רבה. בכיף. איתו, תודה. תודה.